מה שלומכם, נורית וארינה? מעולה. איך אנחנו מסכמים את הארוחה? עבורי זה היה מסע. כאילו סיכום של מסע מאוד מרתק, מסע לתוך עצמי, ושוב החוצה, ושוב לתוך עצמי. וסיכום של תקופה מרתקת, שלמדתי ממנה הרבה, וזה עושה לי טעם של עוד. עכשיו רשות הדיבור לנורית, בבקשה. תודה. אז ככה, קודם כל, הפרויקט הזה הוא מסכם. הוא קודם כל מסכם תקופה. הוא מסכם בגדול שנתיים של עבודה, אבל הוא גם מסכם שנה, כי מה שקדם לו זה תערוכה קודמת, שאותה עשינו בסטודיו שלי, כפי שסיפרתי בהתחלה. ואם אתה מדבר לסיכום, אז אני רוצה לספר על פרויקט נוסף שנגזר מתוך התערוכה, כי הרבה דברים קורים גם תוך כדי. זה מה שכיף וזה מה שנכון בעולם של אנשים, בעולמם של אנשים יוצרים. אז מאחר וזה לא תערוכה קונבנציונלית וזה לא תערוכה שנועדה מלכתחילה לציבור, כי הרי תערוכות בדרך כלל זה כדי, זה כשהאמן פותח את דלתו ומוציא החוצה את מה שהוא עשה וחושף את זה לציבור הרחב. התערוכה הזאת, קוראים לה תערוכה, אבל זה בעצם תרגיל שבעצם הכוונה הייתה פה איזושהי הצבה, הצבה ובנייה של אתר, בנייה של סביבה. ולכן גם לא עשינו פתיחה. אבל מה שקורה, שבינתיים התחילו להגיע אנשים, אם זה קרובי משפחה, אם זה חברים, הדיירים של הבית שכל הזמן צופים ומסתכלים. איך הם באמת קיבלו את זה, רינה? להפתעתי, ממש קיבלו את זה בהנאה אפילו. כמו מי למשל, בעלך למשל? בעלי, מאוד חששתי שהוא יגיד, מה, את לא מספיק שאת משתלטת פה, את גם משתלטת לי עכשיו על הסלון, אבל כשהוא ראה את התמונות האלה פה, הוא ממש התחבר אליהם ואמר, וואה, את ממש עלית דרגה פה בדיוקנאות האלה. הוא מאוד התחבר דווקא לכחולים, לכל הפינה הזאת, והוא בלב שלם, כל פעם אני שואלת אותו, זה מפריע לך? לא, לא, זה... למעשה, קיבלת את ההכרה מהסביבה הקרובה אלייך. זאת אומרת, כל השנים ידעו שאת אומנית, אבל פתאום הבאת להם את זה בדובום לפנים, מה שנקרא. כן, וזה להפתעתי התקבל, ואני ממש... זה עשה לי כזה אושר, שאני, עם האומנות שלי, מקובלת פה במשפחה. תמיד הרגשתי אאוטסיידרית. האומנות זה רק שלי, וזה שם, ו... אז רגע, למה לא לפתוח את התערוכה לקהל הרחב? אז אני צריכה להגיד, הפסקתם אותי, שהחלטנו, אז לא עשינו פתיחה, כמו שמקובל פתיחה, ולהזמין את הקהל הרחב וזה, אבל... אנשים כן באים ונכנסים, אם זה חברות וקרובים, ואני תכף אגיד גם כן כמה מילים על האמירה הזאת של לבוא לכאן עם זה, ואז החלטנו שאנחנו נעשה נעילה. זאת אומרת, מבחינתנו הדבר החגיגי שכן ייחשף לסביבה, הוא יהיה במסגרת של נעילה. אנחנו נעשה את הנעילה למוזמנים, לא לסתם... נפרסם הודעה ומי שמתחשק לו שיבוא, אלא נזמין מוזמנים שאנחנו בוחרים אותם ורוצים אותם באמת, נעשה כאן איזשהו, ונזמין אותם לקראת הנעילה כדי לחוות את החוויה, כדי לראות את התערוכה, כדי לראות את הפרויקט הזה, נשלב את זה עם הרצאה ועם איזשהו שיח, הרצאה שקשורה לכל הנושא הזה, ואז בנוכחותנו רינה תפרק את התערוכה. זאת אומרת, החשיפה והאקט היותר חגיגי יהיה דווקא הנעילה והפירוק, הפירוק של התערוכה, שזו אמירה בפני עצמה. זה דבר אחד. דבר אחר שאני רוצה להגיד שמתקשר למה ששאלת את רינה, כשרינה, וזה מתקשר גם למה שמקודם דיברנו והחלטנו שצריך להגיד את זה שוב, כשאני זרקתי לרינה את העניין הזה של לעשות תערוכה, זה היה תרגיל, חלק מהתרגילים שאני נותנת לה כל הזמן. אז היא מצד אחד קיבלה, כי היא לקחה את כל המסע הזה מאוד ברצינות, ומאוד, למרות שאנחנו חברות, בזמן העבודה היא שמחה עליי כמישהי שמובילה את הדרך הזאת,
וכל משימה הייתה משימה. אני לא אגיד שכל משימה עשתה ברצון, אבל היו גם ויכוחים, וזה טוב מאוד, וזה חלק מהעניין. כמו מה למשל? כשנגיד הייתה איזושהי עבודה שאני רציתי שהיא תפרק אותה, אחרי שסיימה אותה, שהיא תפרק ותקרא ותחתוך אותה מחדש ותבנה עליה ותעשה, היא ממש התנגדה, היא לא הסכימה. ומבחינתי, גם... ואיך קיבלת את זה? בסדר גמור, כי כל... התפקיד שלי הוא... אין פה תוצאות מתבקשות, יש דרך. Okay. כל מה שקורה פה בדרך הוא הדבר. זאת אומרת, אני נותנת לה משימות כשאני יודעת פחות או יותר לאן זה יכול להוביל אותה ומה המשמעות. לי לא חשובה התוצאה. חשוב לי שהיא תהיה בדרך הזאת, ומתוך הדרך הזאת יש בסוף תוצאה. עכשיו, כשאני אומרת לפרק, ורינה לא שם, ולא מקובל עליה, זה סוג של אמירה, זה בדיוק חלק מכל הדבר. ויש מקומות שבהם היה לה דווקא קושי, שאני לא זוכרת פרטי פרטים, אבל אני אמרתי לדריה, כמה שמתעקשת יותר, תביני מזה שזאת ההזדמנות שלך. כי תצאי מדאגה לנוחות, תצאי מהמקום שנוח לך, כן. אלא להפך, תלכי למקום הקשה יותר. אז היא שמעה והיא הבינה, ולא בטוח שהיא רצתה, ואז אני הבנתי, לא, היא לא רוצה להיות שמה. למי הסדנה הזאת מיועדת של דיוקן עצמי? אז אני תזכור את השאלה הזו, כי אני רוצה רגע, אני לא רוצה לפספס את מה שאמרתי מקודם, כן. שזה... אני אומרת שכשרינה קיבלה את התרגיל הזה והיא החליטה שהיא עושה אותו, היא עוד לא בדיוק ידעה שהיא שם, והיא לא ממש עוד, אולי אפילו כל כך רצתה, ואולי אפילו חששה, ועוד לא ברור לאיך זה יהיה ומה יהיה, אבל היא ידעה שזאת משימה. ואז נתנו לעצמנו חודש ימים לחכות, שזה יפשיל בתוכה. אני רוצה להגיד שהתקופה, הזמן שעבר, מהרגע שהמשימה, שלחנו את המכתב, כאילו המשימה יצאה לדרך, עד הרגע שבו היא הבינה באמת מה היא הולכת לעשות ונרתמה לזה, היה מין שלב ביניים של שתיקה, שאומנים לפעמים נבהלים ממנו, והם חושבים שזה אולי יובש, אולי אין השראה, אולי אין לי רעיונות, אולי אני לא רוצה, אבל זה לא נכון. כי המשימה כבר נשלחה לתודעה שלה הפנימית, ובעוד היא חיה את חייה, וקראו לה הרבה דברים בדרך, ודברים לא פשוטים אפילו, בתוכה הפנימה הדברים עובדו והתגבשו ואספו רעיונות ואספו מחשבות עד הרגע של ההערה. ושהגיע הרגע של ההערה שבו החלטנו על תאריך סופי, הכל צף. ואז בשניות היא כבר עשתה את זה. בשניות היא כבר זרמה עם זה וידעה איך זה הולך להיות. נכון. נכון, זה... כן. איך שהחלטתי, צ'יק, אבל... לקח עוד חודש עד ש... זה היה סופי, בגלל כל מיני עיכובים. ואז באמת רינה הביאה את האומנות הביתה, לחיים. זה כבר לא אי שם באיזה סטודיו, בשעות הפנאי שלי, אל תפריעו לי ואני לא אפריע לכם. פתאום בעלה אוהב את זה ומכבד את זה ומוכן לחיות עם זה, הבן שלה מציע לה פתרונות, הבנות שלה מתלהבות, ורינה בעצם אומר, שמה על השולחן, כן, אני אומנית, קבלו אותי, וזה הגדרה של זהות, עם זה שבלי יותר נקיפות מצפון, אם הסביבה גם מקבלת, והסביבה אין לה ברירה, כי כשהיא מקבלת את עצמה, והיא שמה את זה על השולחן, כולם מקבלים. כן. ואתה שאלת מקודם? כן. ודרך העבודה הזאת בדיוקן, אני באמת יותר ויותר הייתי שלמה עם הדרך שלי של האומנות. כי זה לא תמיד היה לי מובן מאליו, וגם היו תקופות שלא יכולתי להגיד, אני אומנית. וזה מאוד חיבר אותי למקום הזה, ואני מאוד שלמה עם זה. זה עזר לי מאוד להתחבר לפנימיות שלי של האומנית. כן. אז אני חוזר לשאלה ששאלתי קודם, לגבי העניין של מי מיועדת הסדנת דיוקן עצמי. יש קהל מסוים, זה רק אומנים, או שזה יכול להיות גם למישהו שהוא לא אומן? אז ככה, בגדול זה מתאים לכל אחד, כי כל אחד בעצם צריך לעבור בשלב בחייו איזשהו מסע של התחברות וחזרה אל עצמו. יש הבדל מאוד גדול, עכשיו מאחר ואני פיתחתי את המודל, פיתחתי אותו בדוקטורט, יש לו המון המון וריאציות, ובין השאר אני גם... מנחת קבוצות ומאמנת NLP, אז אני מגבשת את כל הידע הזה. ויש הבדל בין התרגילים ובין המסע שעוברים אנשים שלמשל לא ציירו בחייהם, שהם יכולים לעבור את הסדנה הזו, והיא מרתקת.
כי זה מתחיל מהמקום של ציור אינטואיטיבי. ויש הבדל בין, כשעושים את זה אנשים שכן ציירו ושכן מציירים. זה סדנאות קצת שונות, ההתפתחות היא שונה, אבל כל אחד יכול לעשות את זה. זה הכי מתאים לאנשים שכן זיהו כבר מזמן את, את העולם היוצר הזה שבתוכם. ועכשיו לאחרונה מתגבשת את קבוצה שגם לה יש אופי שונה ומאוד מיוחד. זו קבוצה של ארט-תרפיסטים ומנחי קבוצות שמעוניינים לבוא אליי ולעבור את התהליך הזה כדי לקבל כלים ולעשות את זה אחר כך עם המונחים שלהם. זאת אומרת שיש לי, ויש גם כאלה שאני הבאתם באופן פרטני, כי רינה היא לא בקבוצה, רינה היא ב... זאת הייתה השאלה הבאה שלי, אם זה לפרטני או שזה בקבוצות. גם וגם. אני מתאימה הכלים, כל הכלים בידיי, כל התובנות בידיי, ואני מתאימה את זה לכל סוג של קבוצה בהתאם למישהי. תודה רבה. תודה לך.